שלום תלמידי איזי ווי, בואו נעשה את השאלה הבאה. יש לי פה בעצם משוואה עם איקסים, ושואלים אותי למה שווה איקס. אז בואו ננסה להפעיל את חוקי השורשים, חוקי החזקות על המשוואה הזאת, ובואו נתחיל מלהפוך את החזקות לבעצם חזקה אחת. אני רואה שיש לי פה בסיס עם מעריך, ועל כל החזקה הזאת יש לי עוד חזקה. עכשיו, אני יכולה להפוך את זה לחזקה אחת על ידי כך שאני בעצם מכפילה בין שתי החזקות האלה. אז זה מה שאני אעשה, אני אכפיל בעצם את שתי החזקות אחת בשנייה. אז פה יהיה לי 3x בריבוע, וכאן יהיה לי x בחזקת 2 כפול 4x. אוקיי, עכשיו אנחנו רואים שיש לי את אותו הבסיס. עכשיו יש לי אותו בסיס במשוואה, אני יכולה להשוות את המעריכים אחד לשני, וזה מה שאני עומדת לעשות. אז בעצם אני אשווה את 3x בריבוע ל-8x. למה 8? כי 2 כפול 4x זה שווה ל-8x. ועכשיו מהמשוואה הזאת היא בעצם כך ששוויתי מעריכים, אני יכולה לבודד את x וככה להגיע לתשובה. דבר ראשון, אני יכולה לחלק ב-x את שני צידי המשוואה, כי אני רואה שיש לי פה x בריבוע, פה יש לי x, ברגע שאני אעלים x1, אז יהיה לי יותר קל להמשיך. אז 3x בריבוע חלקי x, בוא נכתוב את זה כאן. אז בעצם כשאני מחלקת 3x בריבוע חלקי x, אני בעצם מורידה x1 מהחזקה. אז במקום 2, עכשיו יהיה לי, לא תהיה לי חזקה, אלא יהיה לי פשוט x. הצד השמאלי של המשוואה יהיה 3x. כשאני מחלקת x חלקי x, אני בעצם נשארת עם 1. וה-x מצטמצם, ואני נשארת עם 8. עכשיו אני יכולה לבודד את ה-x ולחלק את כל המשוואה ב-3, ואז אני נשארת עם x ששווה ל-8 חלקי 3. אז המכנה שלי הוא 3, אני יכולה כבר למחוק את 3 ואת 4, ועכשיו להפוך את השבר המדומה הזה לשבר מעורב. אז אני חושבת כמה פעמים 3 נכנס ב-8, הוא נכנס 2, ואז מה השארית שנשארת לי? אז 3 כפול 2 זה יהיה 6, כמה אני צריכה להשלים מ-6 ל-8? בדיוק 2. אז בעצם זה יהיה 2/3. אז זו תשובה אחת, והאמת שגם אם אתם לא בטוחים מה השארית שנשארה, זה בסדר, כי יכולתם לפסול את תשובה 2, כי השלם פה הוא 3, וישר ראינו שהשלם יהיה 2, לא 3. אז 2 אני יכולה לפסול בכל אופן, ואני נשארת עם תשובה אחת.